אבל אנחנו ניקח אותך לשם. מאוד בטוח. חתנתי עם אוטובן, אז זה כבר יש לי... אוקיי, אז אהלן, ברוכים הבאים, לא מובן מאליו. אביגדור, מצגת מאלפת, ממש, חבל על הזמן. אנחנו מקנים בעצמנו שאנחנו יושבים שם. לא ממש. כן, לא, גם אני מקנה בעצמי שאני יושבת כאן. אני בדיוק חושבת שעוד מעט אני אצטרך פשוט לבוא איתה. אז... היא שומעת. היא שומעת הכל, היא גם מאוד מתרגשת מהערב הזה. אז אנחנו עושים את העסק, מאוהבים במון אבי, ואחד הדברים הכי מדהימים זה שבאמת יש לנו זכות לפגוש אנשים מדהימים לאורך הדרך, ואחד האנשים האלה זה באמת חיים, ממש, כן. וזה בזכות דניס, ועכשיו איתן, אני אעביר את השרביט לאיתן, ואז אתה תעביר את השרביט לדניס. כן. אז דוגמה קצרה למה איך מהר עולים ומה עושים. יום רביעי שעבר, בדיוק לפני שבוע, ישבנו פה בפגישה בצהריים. בזכות דניס. מ-3 עד 4, נכון? שעה ו10 דקות. אחרי הפגישה, בפגישה נוצר הקשר, הכרנו, עשינו היכרות עם המונובי והראינו מה מונובי יכולה להיות לחיים. חיים קיבל מייל עם כל מיני דברים לחקור את זה יותר. ויום שישי בערב הוא הצטרף על סימר, שזה כשלעצמו כל הכבוד. בדיוק בשיטה שאביגדור מספר, דיברנו, ואז במקום להסביר מה השלבים, מה צריך לעשות, פשוט ביקשתי מחיים להיכנס לאינטרנט של MVP ולהקשיב הכלים האינטרנטית. לקטע שמה שנקרא התחלה. זה מה שעשית? כן או לא? שמעתי עד הסוף. כן. רגע, שנייה, אבל אני אקדים ואומר שהייתה קודם כל שיחת סקייפ שהתנהלה יחד עם אשתו של חיים, בגלל שזה עסק משפחתי, אנחנו עושים החלטה ביחד, אז תראו איזה יופי. לפני, אתם מבינים שחיים מגיע מכרמיאל, אנחנו גרים בראשון, השיחה פשוט נעשתה בסקייפ. על חשבוני. ותראו את המדרגות, המדרגה היא פגישה, שליחת מיילים, כמובן שיעורי בית, אוקיי? כל הזמן זה כלים, זה לא רק אנשים, ואז בעצם את המשימה של להקשיב לדיסק של ההתחלה, הצטרפות על סיניור, כשהבחירה היא בחירה של חיים, במצב על רגע שדניס יגיד משהו. בבקשה. אז אני המנהלת. תגיד משהו. ככה, אז חיים בעצם זה אבא של חבר מאוד מאוד טוב שלי. אני באתי אליהם הביתה בקטע, הקשר אחר לגמרי, ופגשתי את חיים, כבר שמע פעם שעשיתי כמו נביא, אבל אז לא כל זה דיבר אליו. אמרתי לו, תגיד, יש לך אולי קשרים שיכול לעזור לי לפתח קצת את העסק? אני מסתכל, ואומר לי, שאני אביא לך את הקשרים שלי, בוא נעשה ביזנס ביחד, בלי לחשוב פעמיים. עכשיו, אנחנו בעסק של אנשים. הרבה מאוד אנשים חושבים זה עסק אולי של בחירות ולא מבינים תמיד את הדברים. עסק של אנשים. כשאתה מוציא את הבן אדם הנכון, במיוחד שמתמידים בדרך, זה תענוג גדול גדול גדול. אז ביום שישי חיים מצטרף על הסניור קיט, וביום שני הוא כבר הפך לדרגת סטאר. ראיתם? ואתם יודעים למה הוא נהיה סטאר? כי נאמר שתוך 48 שעות מנהיג הופך לסטאר. אוקיי. אז קודם כל זה היה אתמול. כן. זה היה אתמול שדיברתי לו. אתמול דיברתי עם איתן, כן? ואז בעצם אמרתי לו, אני רוצה להיות יותר גדול ממך. רגע, אתם שמעתם את זה? תחברו את הטלפונים בבקשה. תחברו רגע את הטלפונים. רגע, זה רגע היסטורי. תגיד את המשפט הזה עוד פעם. לא שמע? לא. דיברנו עם איתן, יש לנו כבר קשר בגלל שאנחנו לא דיברנו. אנחנו לא צריכים טלפונים. אנחנו לא צריכים טלפונים, אנחנו מדברים כמעט יום. אני כבר, בעצם אני חושב יש לי תחושה שאני מכיר אותו כבר איזה 5-6 שנים ולא שבוע. לא יותר, או פחות מזה, נכון? עוד אין שבוע. אין שבוע, היום. שבוע ו3 שעות. אז אוקיי.
אבל אני רוצה לשאול אתכם מה זה מזל. מוכנות פוגשת הזדמנות. יפה. למה אמרת את זה? כי אתה במונוביל, נכון? אז מה שקרה לי זה שבעצם עברתי תהליכים מקבילים אין סוף כבר. זאת אומרת, אני כבר שנה פחות או יותר בכל התהליכים האלה. וברגע שנכנסתי פה לחדר הזה, זאת אומרת, לאזור הזה, אז מה שהרגשתי זה בעצם שאני נמצא באותה אווירה שבה אני נמצא בתהליכים מקבילים שאני כרגע עובר. אני עובר קואוצ'ינג, אני גם עובר את כל הנושא של מדריך אישי, מדריך עסקי, אני כבר לקראת האמצע של התחלת הפרקטיקום בנושא הזה, זאת אומרת, יש תהליכים מקבילים. וישבנו עם עדי, ואנחנו מדברים, אני ידעתי שהיא מדריכה אישית ומדריכה עסקית, אבל יש איזשהו תדר שאנחנו אמורים לקלוט, זאת אומרת, כשאנחנו מדברים בינינו, אנחנו מדברים באותו תדר. אז זו תחושה שהייתה לי כשנכנסתי רק לחדר. עוד לא ראיתי אותה ולא ראיתי את איתה. אבל כבר כשאתה נכנס לתוך המשרדים, אתה כבר מרגיש את התחושה של שזה משהו אחר, שזה משהו שלא מרגישים בכל מקום. לא לכל משרד אתה נכנס, ואתה מרגיש שנוח לך ושאתה חופשי, ואתה בעצם כאילו אתה כבר נמצא בבית. נכון. אוקיי? אז כאן התחושה היא כזו. אני מקווה שכשתעברו למשרדים יותר גדולים, אז גם... הולכים לעבור לחדר. גם אני לפחות אצליח בשלב ראשון לגייס כמות כזו של אנשים. זה המטרות שהצבתי לעצמי. אם לא נגיע אליהם, נבדוק למה התוכנית לא הצליחה, ונתחיל לפעול לכיוון. אוקיי? לא נגיע לאלה, נגיע ליותר גבוהות. כן, כן. יש לו מסורת, דרגה. דרך אגב, סטאר זה שני אנשים, וחיים קרוב כבר לסטאר 1000 אפילו, הוא עדיין לא יודע מה זה, ואיך עושים את זה, אבל הוא ממש קרוב צריך לתת לו רק את המשימה, ואז זה יקרה עד סוף השבוע. אז יש לנו סיכה, ודניס מעניק לך את הסיכה. ומישהו מצלם, מי מצלם? כולם מצלמים. זה רגע היסטורי. וכל פעם צריך להעביר את זה לחבר אחד. בדיוק. זה לאשתך. טוב, תודה רבה. אתה מדבר יחד לך. זהו, אז תראו, זה אפשרי להצטרף ביום שישי, לצרף כבר שני אנשים, זה כל כך אפשרי. דניס, תגיד בן כמה אתה? 23. שאל בן כמה אני? בן כמה אתה? 25. סליחה להפרעה. תודה, אביגדור.